אימאלה. תראו עכשיו על המסך כמה אנחנו קרובים ל-100,000 רשומים. והחלטתי שאם נגיע לשם עד השביעי לשלישי, אני הולך לעשות R9 בשיער. אז אם בא לכם לראות איזה קורה, תירשמו עכשיו לערוץ. ובאמת שאם כל מי ששומע אותי נרשם עכשיו, אנחנו מגיעים לשם אפילו בסרטון הזה. אז אתם מוכנים? סרטון חדש! ובסרטון של היום. עשינו 27 טוקנים ופתחנו פריים פיק אייקון. פריים, זה מטורף. ואפילו יצאנו אייקון ברזילאי. ואחרי זה פתחתי קצת חבילות אצלי במטרה לקבל איזה שחקן ליגת אלופות או איזה משהו גדול. אז תירשמו לערוץ, תנו בלייק, בואו נגיע איזה 3,500 לייקים בסרטון הזה, ויאללה, בואו נתחיל. אנחנו במשתמש של רוברט, הוא עשה החולה הזה 27 טוקנים, יש לך כבר 29, נכון? אתה בן אדם פסיכופת, אחי, אתה בן אדם לא בריא במוח. למה? מה לעשות, זהו, אפשר לשלוח אותם? שלח אותם! חבר'ה, החבילה הכי טובה כרגע במשחק, פריים אייקון פלייר פיק. אימאלה, תן לכבוד זה לסדר את הטלטל. תקשיב מה נעשה. 1, 2, 3. נו? ואיזה? הבנת? יעני שלא יהיו דגלים. לא יהיו את הדגלים, אני לאט לאט חושף את הדגלים. אופה. שוט! שוט אותו! מה נתחיל, משמאל? יאללה, משמאל. שמאל אל הימין. איך אתה אוהב בספרדים אתה? שונא אותם אחי, באמא שלי שונא אותם. ימין. לא, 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 ימין אחרון, ימין אחרון. היי, צרפת. ברזיל. ברזיל פריים, אחי. אני כבר לוקח, לא משנה מי זה נראה לי. גרמניה. מה זה? רגע, מתאוס. מה אתה עשית איך? טוב, את מי אתה רוצה להתחיל? ספרד. בוא נתחיל בנמי. יש מישהו טוב בספרד בתכלס? בוטרה. קסיאס? קסיאס לריגוש? לא. שוטיק 90. בוטרה? בוטרה נראה לי. אהלו, טובס. אנלאקי הראשון. 66 פן, 81 פיזיות. זה לא מתאוס? לא. אוי, שומע, אני אוטומטית לוקח. אתה רוצה לעשות משהו עמדות? לא אכפת לי מזה. לוקח, נעשה עמדות? אין לי בעיה. תשמע, נגיד לך תכלס? נו. שחקני הגנה במגנים אני קונה. מגנים. תן לי עוד ארנאי, אתה אומר לי מגנים, אחי. רגע, אני רוצה להיות ריאלי. שעוד טיפול עם ריבלדו, אח. לא, לא. ברזיל אייקון, אחי. ברזיל אייקון. ברזיל אייקון, יואו! אייקון. R9 קונה? R9 פריים, אלוהים ישמור. יש לי את הפריים. קרוב. טוב. שוער אין, נכון? אין שוער. בלם. יש בלם? אני אחפש בלם במינן. ארבי. קונה. קפו. לא משנה לי, קפיטה קפו. סף. אנלאקי. אין. יש עד R-W-B אולי? לא, אני מעלה. לא משנה, בודקים. לא, לא, אין להם. יאללה. אלבי. קונה. נאו מטלף סך. אני רואה. R-M-N. לא, C-M. C-M, מי? יש C-A-M. C-A-M. C-M-N, נכון? C-A-M. מה זה יכול להיות? ריבלדו? ריבלדו C-A-M או C-F? אז אם אתה עובר את זה, אתה... אם אתה עובר את זה, זה טופ, כאילו, משהו מטורף. רונלדיניו... רגע, קקה פה. נראה לי שכן, אחי. קקה וריבלדו, אה? כשאתה עבור את החר הזה. קקה וריבלדו. אשכרה יש גם פלא, אחי. עזוב פלא סוקרטס. וואי, אני אומר, פלא עכשיו? יואו, פלא C-A-M, לא שחשבנו עליו בכלל. יואו, מוזיק קלף מחורבן. אנלאקי. אז אחרי שאצל רוברט לא יצא באמת איזה משהו גדול בפריים אייקון, אצלי במסע יש 2,886,000 קוינס. וחסר לי קצת קוינס בשביל להביא את אחד השחקנים הכי טובים במשחק. זאת הקבוצה שלי כרגע, יש לי פה את מולר, מנה, יאיה טורה. לא יותר מדי ואני חייב לשפר אותם בדחיפות, גם את המגנים, גם את ההגנה, גם את החלוצים, כי אנחנו כבר מגיעים לפברואר, וכל הקבוצות פה באמת נהיות מטורפות משבוע לשבוע. אז יש לי פה 6 חבילות ועוד הפרסים של הדיוויז'ן רייבלס. בואו ניקח פה את אופשן 2, 2 ג'מבו, 2 רייר, 2 2, אנטריידבל, פיק 1. ניקח את זה כי באמת אין לי הרבה אנטריידים בקבוצה. אז אליט דיוויז'ן, רנק 1, זה הפרסים, יש פה עוד פיק 1 לבחירה, בוא ניקח אותו, בדרך כלל אין פה שום לא. טוב, ניקח את רובן נבס, 86, שזה W מהחבילה הזאת, באמת, בחיים לא ראיתי מישהו פוגע פה. תראו כמה דברים מכרתי פה, את אנקוקו, דני אולמו, ולנסיה, אלכס רמירו, את כל אלה מכרתי, את כל הטוני קרוסים, כל הגולדים הגדולים שהיה לי, בשביל להביא את השחקן המיוחד שאני רוצה להביא, ועדיין חסר לי פה קוינס, אז אני חייב לפגוע פה באיזה משהו גדול. אבל הראשונה, גולד פלייר ספק, לא כזאת מעניינת, בוא נדבר תכלס. תן לי אבל מסכים,
אין פה כלום ושום דבר. פטר צ'ך. חבילה הבאה, אני מאמין שיהיה קצת יותר מזל, טורר גולד פלייר ספק. בבקשה, תן לי משהו כחול, פעם אחת בחיים לראות את הכחול הזה. איזה אנלאקי, גרמני על WB, לא יכול להיות שום דבר, אינטר. וזהו גוסנס, נייס. קדימה, יאי, אתם יכולים לעשות את זה, באמא, אתם יכולים לעשות את זה. אין פה אפילו מסכים, איזה רעים, אחי. איזה רעים. הלו, סלסו. טוב, אנחנו נתחיל עם החוויות הטיפה טיפה יותר מעניינות. סמול פריים גולד פלייר ספק, הם טריידבל, אם אנחנו נפגע פה באיזה משהו גדול, כמובן שיסדר לי את הקלאב, יאי. יש לנו פה ווקאוט. יש לנו פה ווקאוט, לבנדובסקי, לא, 86 צ'זני במקום לבנדובסקי 91. תשמעו, מחבילה כזאת אני לא יכול באמת להתלונן, 86 זה W מחבילה כזאת, אבל אנחנו רוצים משהו גדול, עוד פעם לא סלסו. עוד חבילה כזאת נראה לי, ג'אמבו פרימיום יש פה, יש פה עוד סמול, כן, סמול, טריידבל נוספת, תן לי עוד ווקאוט, קמאן יאי, תן לי. איזה בס, האם זה היה ווקאוט צרפתי מלא? הוא כיאל. אז יש פה באמת חבילות טובות מאוד בהמשך. כרגע אני עדיין עם החבילות הדי זבל. יש פה שני חבילות של 120, לא סליחה, 100,000. ויש פה עוד שני חבילות של 50,000, הרייר פלייר ספק, כן? וכולם פה אנטריידבל, חוץ מהחבילות האלה יש לנו פה רייר גולד פק, כי טריידבל סיכוי מאוד מאוד נמוך לפגוע פה במשהו. יש לנו פה מסכים, יש לנו פה ספרדי LW. אוי ארזבל, 84. נחמד, מחבילה כזאת נחמד. תן לי עוד איזה משהו מתחת גדול. יש לנו פה גם Team of the Week. ושאדו, 10,000 קלים. ממשיכים עם ג'אמבו פרימיום גולד פלייר ספק. 7 ריירים מתוך 24 שחקנים. תן לי את הכחול הזה. תן לי את הקלף ליגת אלופות. תן לי ווקאוט אוף, תן לי צרפתי, תן לי קריסטיאנו, תן לי משהו, אחי, לא. ריקרדו פררה אפילו לא קנסלו, נשבע. וזהו. לא, יש פה עוד רייר גולד פק. טוב, רייר גולד פק נוספת. אין סיכוי, אין סיכוי, אין סיכוי. אין בית, אחי, אין בית, אין בית, אין בית. והנה הגענו לחבילות המעניינות. שני חבילות של 50,000, שני חבילות של 100,000. רייר פלייר ספק ראשונה. בואו ניקח את השנייה קודם כל. נראה לי את השנייה, כן. את השנייה. כמה אני אהי, כמה אני אהי. יש לנו פה ווקאוט. יש לנו פה צרפתי CIM, וזהו כמובן מולר. אתה אגיד גורצקה, אבל גורצקה הוא קצת ליגת אלופות, קצת יקר, מולר CIM 87, זה W אחי, זה W, מחבילה כזאת של 50,000 באמת קשה מאוד לפגוע פה. ועוד חבילה של 50,000, אולי נתנו פה מזל בחבילות של ה-50, בוא נראה עכשיו. קדימה! אין לנו פה ווקאוט נראה לי אפילו, לא, אויברג! איזה באסה אחי, אני לא יכול לראות את ה... שחקנים האלה, את כל הספרדים, את כל האויברגים, את כל השמייקלים, אחי, איזה גאון נפש. טוב, הגענו לרגע האמת בסרטון הזה, שתי ג'אמבו רייר פלייר ספק, שני חבילות של 100,000, שני חבילות שכל אחד 24 אייטמים, קדימה, יאי. We can do it, תן לי ככה ליגת אלופות, תן לי, יואו. בבקשה, קריסטיאנו. לא, אחי, 85. מי זה? למה הוא קיבל 85, אחי? אנלאקי, משהו מתחת? פדרי, נייס. ודופליקייט? לא. חבילה האחרונה בסרטון הזה, ג'אמבו רייר פלייר ספק, תירשמו לערוץ, בואו נגיע כבר ל-100,000 רשומים האלה, בואו נוציא פה כחול, ייי, יש לנו פה ווקאוט, בבקשה צרפתי, לא! נויר! איי, טרשטגן, טרשטגן 88, הופ, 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 משהו מתחת? רויס, מי זה רויס?